רדיו קסם, מאה ושש אף מהמכון האקדמי-טכנולוגי בחולון. הרשת החינוכית של כל ישראל. אז בוקר טוב חברים וחברות, בוקר טוב גבירותיי ורבותיי, שוב אני כאן, חיים רוטר, איתכם ובשבילכם. ברוכים המאזינים לשעה השנייה של תוכנית הבוקר שלי ברדיו קסם, בכל חמישי, מ-9 עד 11, שבה אנחנו מדברים על יחסים ותקשורת, יחסים בין אישיים ותקשורת מקדמת לתוצאות, ליעדים ולחיים טובים. האורחת שלי בשעה השנייה, אגב, לפעמים מאחורי הקלעים אני מספר שבשידור יכולים לקרות כל מיני דברים. אז למשל, אני אמרתי בשעה הקודמת שיש לי, לי כאן שתי אורחות בשעה השנייה, ואחת האורחות שלנו, נבצר ממנה להגיע, פשוט יש דברים לפעמים שקורים שאנחנו לא יודעים, ולכן אנחנו עם האורחת השנייה, ותאמינו לי, שזה רווח בשבילנו. אני אזמין בהזדמנות גם את האורחת האחרת, אבל השעה הזאת אני מארח את פדיחה. פדיחה, איתה אנחנו נדבר, או היא תספר לנו על חוכמת הפיתה. סבח אל חיר פדיחה. סבח אל חיר רווי, אבל יש לך טעות. אתה קיבלת שתיים אנשים. בשביל... קיבלת אותי וגם את עצמי. זה 아, שתיים אנשים. או, oh, יפה, 아? יפה. תכף את, אתם תראו <laughs> מה זה נקרא אה, חוכמת הפיתה. כן, יפה, יפה. אז ככה, אה, בכל תוכנית, והרצאה שלי, ואימון אישי, ואימון זוגי, בקיצור, בכל הזדמנות, אני אומר את המוטו שלי, כן? המוטו שלי, מה שהגעתי אליו זה שהחיים שלנו בבסיסם פשוטים. רק מה, אנחנו אלופים בלסבך אותם, וכל זה קורה בראש שלנו, כן? אבל גם הנחמה זה שכמו שאנחנו יודעים לסבך את החיים שלנו, ככה אנחנו יכולים ללמוד לפשט אותם. Alors, למה אני מדגיש את המילה ללמוד? כי את הפשטות אנחנו צריכים ללמוד. את המסובך אנחנו עושים באופן אוטומטי, נכון? מה המוטו שלך? אבויה, בשביל זה הבאת אותי כאן היום. אותו דבר, אבל אני לא הולך ללמוד, אלא לסבך, יאני סבח אל חר מתחילים ככה. עם הכל המסובך, עושים אותו אחר כך פשוט. אה? יפה. בסדר. לקחת את זה להם, יפה. כן. מה אני רוצה להגיד אותך? החיים שלי זה כמו ביטה. כמו חיים של כולם. אגב, מי שלא מבין, אז ביטה זה פיתה, כן? Okay. זה מה אתה אוכל? Okay. אתה okay. רואה עיניים שלך נעשה רעב. לא חשוב, אכלת קודם ארבע מנות, אתה רואה ביטה, אתה רעב. למה? בשביל מה לוקח אותנו לאכול? זה, מה בפנים היצרים שלנו קוראים את זה? זה רוצים לאכול. נותנים אותו, יצרים שלנו, אוכל, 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 אחר כך לא שמים לב, מתקלקל בטן, למה אוכלים הרבה. נכון? נכון. אתה יודע זה. נכון. תסתכל בטן שלך, תראי אם אני צודק. לא מדבר אישי, אבל אני אומר אנשים ככה. אגב, אני רק רוצה להגיד משהו. חבל שזה לא טלוויזיה, וזה רק רדיו, והיו רואים את הפרצוף הצוחק שלי, אי אפשר שלא לצחוק. אז זה טוב לא טלוויזיה, למה אתה עכשיו יכול להקשיב? לא רק להסתכל, גם להקשיב. נכון. אז אתה שומע. שומע כל משמעות יש. יפה. אתה מבין. Okay. בסדר. אז מה אני אומר? ביטה זה לא רק מה אתה אוכל בשביל בטן, בשביל גוף שלך, גם בשביל נשמה שלך. בשביל זה אני מלמד חיים דרך ביטה. עבודה שלי, אבויה, זה הולך עם עיזים. ככה אני מתחיל עבודה שלי כל יום. הולך עם עיזים, יושב, מסתכל אותם. רואה איך מתנהגים, ככה מבין איך אנשים מתנהגים. עיזים, אנשים, אותו דבר. מבין מה אני אומר? מבין, מבין. אז מביא. תגיד, כן. כן. כן, בסדר. לא, אני רוצה... עשיתי עם הראש. בשביל זה, אני מבין אנשים איך הם מסתבכים חיים שלהם. נותן אותך דוגמה. איזה אחד הוא הולך קדימה, מוצא הרבה עשב, ערבה, אוכל הרבה. עז, עז. אה, בסדר. לא בדקתי איזה עזה, אבל בסדר. עכשיו, אחרי, אם רואים אותה, הולך אחרי אותה. רואים הרבה אוכל, אוכלים, המבסוטים, לקח אותם מקום נכון. אחר כך היא רוצה להושיא אוכל מן בטן שלה, היא עושה, הסרחים שלה, הולכת בצד, עושה. הם חושבים, הם עושים אוכל, הולכים אחרי אותם, מתלכלכים הסרחים שלה. לא מסתכלים מה היא עושה, הולכים עיניים סגור, אחרי אותה. אתה מבין אנשים? אותו דבר. מישהו płader. הולך, הולך, מרוויח כסף, אומרים הוא עושה הרבה כסף, הולכים אחריו, עושים אותו דבר. אחר כך הוא עושה משהו אחר, הם לא מסתכלים טוב, לא טוב, הולכים אחריו, אבל הוא עשה לא טוב. אחר כך מתלכלכים בעיות שלו. מביאים אצלנו בעיות שלו. אוי, כמה שזה אקטואליה שלנו, לצערנו, כן. מבין, זה עיזים, אנשים אותו דבר. עכשיו, אנשים כל זמן הולכים מסביב חיים שלהם ככה. עוגולים, עוגולים, עוגולים. אני זה... אתרגם אותך, זה בסדר. <laughs> רק אם אתה לא מבין. ינו, אם אתה מבין, כולם מבינים. בסדר? Okay. וגם אם לא הבינו, זה לא בגלל, אני מדבר לא כל כך טוב. בשבילם לא יכולים להבין דברים. אה, אוקיי. Okay. הם צריך להיות מקום, יכולים להבין. ומתי הם יכולים להיות מקום? מתי נמצאים? ינועים עכשיו, הם באוטו, נוסעים עבודה שלהם, מקשיבים אותי. הם חושבים אישה שלהם בסדר עם ילדים, הם חושבים מה צריך להגיד מנהל שלהם, צריך להסתכל כביש. הם לא מקשיבים. שומעים, אבל לא מקשיבים. לא, הם לא מקשיבים, לא מקשיבים. הם מקשיבים, לא שומעים. ההפך, הם שומעים, אבל לא מקשיבים קשב. זה אצלכם כך. אה, אוקיי. אצלנו, מתי מקשיב, אתה לא שומע. Uh, מתי אתה שומע? יש משמעות. אתה מבין מה אני אומר? כן. הפכת מילים. הפכת מילים. בשביל זה, אם אתה נמצא עכשיו כאן איתי, אתה שומע אותי. לא רק מקשיב, שומע. גם מסתכל עלייך. לא מספיק, צריך מתבונן. יפה. אז אתה מבין. זה היה, אני מבין. <laughs> 아, טוב. אז מה אני אומר? הוא אומר, אנשים רסים כל הזמן. איפה הורסים? מאחורי זה ענב שלהם. למה מתחילים מקום אחד, גומרים אותו מקום? נכון. כל הזמן סיבובים, סיבובים, סיבובים. עכשיו, אתה רוצה ללכת גבוה, אתה רוצה מתרחב, מה צריך לעשות? דבר ראשון, לראות איפה המקום שלך. איפה המקום שלך זה מה אתה צריך בשביל אותך, מה אתה רוצה. בשביל הנושא מה? בשביל אותך. דבר ראשון, מי זה אותך? נכון. הנשמה, אתה יכול להגיד שם, אבל אף אחד לא יודע מה זה נשמה, למה לא רואים זה? נכון. אנשים צריך לראות. כמו פיתה, אתה רואה, אתה מתחיל לה, להרגיש אותה. אינו, תואם אותה, מרגיש אותה. אתה אומר נשמה, אנשים לא מבין מה זה. נכון. זה צריך לראות, אבל מה אתה לומד? מתי אתה אומר נשמה? אתה לומד, יש דברים, הם נמצאים, אבל לא רואים. רגע, אני רק רוצה להגיד משהו לחוויה שלי. כי להעביר את החוויה. אה... יש לי השכלה, אה... רחב אופקים, עושה דברים. אני יושב מולך, כאילו ילד קטן שומע דברים חדשים. זאת חוכמת הפיתה, זה בא ממקום שפשוט אנחנו מסתכלים על הרבה דברים, רואים הרבה דברים גדולים, אבל דווקא זה מה שאני אומר, הפשטות של החיים שלנו, זה מה שיש לנו ללמוד ממך היום. אני בטוח שאני אלמד ממך היום יותר ממה שעשיתי כל הלימודים עד היום. אז אני יכול לתקן אותך? כן. אתה לא לומד ממני, אני לא מלמד אותך, אני רק מזכיר לך מה אתה יודע. יפה. יפה, זה מחבר על האמירה שלימוד זה למעשה לגלות את כל הדברים שאנחנו כבר יודעים אותם. אבל לא משתמש. לא משתמשים, יפה, יפה. תמשיכי, תמשיכי לא להפריע. בסדר. זה קשה לא לדבר נכון. אנחנו צריכים, אנחנו צריכים לדבר, אנחנו צריכים. אבל מתי אתה יכול רק מקשיב, אתה מקבל מתנה. נכון. ינו, אני מדבר אותך עכשיו, אתה חושב על משהו אחר, אתה מבין, התמונה כאן, תמונה כאן, אבל אתה לא נמצא כאן. לגמרי. אז מפסיד את זה. אם אתה לומד, מקשיב, וזה חוכמה פיתה מלמד, זה אנשים מדבר, יודעים להקשיב. זמן שלהם לא רץ, הוא נמצא. הוא נמצא. אתה נמצא במקום של זמן עכשיו, לא קודם, לא אחר כך. אז אתה מבין דברים. כאן ועכשיו. כאן ועכשיו. ואז דברים פשוט. אם אתה מסתכל על חול, אה? אתה רואה גרגרים, גרגרים, קטן, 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 קטן. מה עושה הרבה גרגרים בשביל יהיה הר גדול? מה עושה? אחד על השני? לא. מה יש ביניהם? <אח> מה יש ביניהם? אתה לא <אח> רואה את זה. רווח, יש, יש. רווח, רק. נכון. זה רווח. וזה רווח, יש שם הכול. יענו, אין שם בשביל, אתה לא רואה. אבל יש. בתוך בתוכן, יש. ומה שיש שם, זה אמרת לבד, רווח. זה מה אתה יכול להרוויח. יפה. וזה גם השפה שלנו, של יהודים ישראלים, זה רווחה. יפה. הנה אתה יכול להתרחב. אתם רצים כל הזמן, אחד אחרי שני, אחרי זנב של שני, אחרי זנב של עצמכם, לא נמצאים, אין רווח, אין רווחה. ומרגישים כל זמן חסר. אתם עושים עוד. אנחנו, נגיד אנחנו. לא יפה מדבר עליכם, אנחנו רוצים עוד, לא מבינים עוד נמצא כאן, כאן, עכשיו. אני מסתכל אותך, אתה מתחיל להבין, אתה לא מדבר, אבל מרשה אותך, תדבר. תודה. אני מרותק, אז אני לא מדבר, חסר מילים. זה הרווח זה החיים שלנו, להסתכל במה שלא רואים. ינו, יש יד שלי, אתה רואה אצבעות. בין אצבעות זה רווח. מה יש בתוך זה? רווח זה. אתה יכול לראות, להבין. וזה הכל אחד שלם. היש והאין, זה הכל uh, שלם. חיים של מדבר מלמד אותך, מסתכל על האין. שם רווח. אבל צריך לשבת. לשבת באין. יפה. זה הזמן. יפה. אולי, אה, כיוון שאנחנו שומעים אה, את הדברים האלה, קצת, קצת תרחיבי על הנושא של, של מה זה נקרא לשבת בעין, שנבין. אם אני קורא מילה, אני אמרת שומעים. שומעים. מה, מה זה מילה שומעים? זה אתה חושב אוזן. אה? אוזן זה שומע, זה אתה מקבל קול, שומע אותו. אבל זה קול בראש. זה מה, מה הראש שלך יכול לשמוע. זה לא מה מילה לא. שלי יצא, זה מה, מה מילה שלך הנ... נכנסת לך. הפרשנות, מה שנקרא, כן. זה שומע, וזה משמעות אתה נותן אותו. בדיוק. יענו, אין, זה להבין מילה שומע זה משמעות, אבל להבין גם זה מה הראש שלך נותן משמעות. מאיפה אתה מקבל משמעות שלך, זה מה אתה אוסף חיים שלך. מה אתה פוגש חיים שלך, ניסיון שלך, מה אתה מביא הורים שלך, היסטוריה שלך, שורשים שלך. זה אתה עושה משמעות. גם מה אתה רגיל. אם אני אומר אותך, אמרתי אותך, לא ש, שומע מקשיב, מקשיב שומע. אתה רגיל מה אתה מכיר. אני הבאתי משהו אחר, ואתה מתעקש אותי, אומר, לא, אני יודע. זה הרגל שלך. לפעמים הרגל הוא טוב, בשביל זה בונה אותך, לפעמים הוא חוסם אותך, לא נותן אותך להתפתח. ובשביל זה אתה צריך לשמוע משמעות. לא רק להקשיב, גם לשמוע. להבין משמעות של לשנות הרגל. בשביל אנחנו רוצים הרבה דברים בחיים. בשביל להגיע לאן רוצים, צריך להשתנות. יפה. יפה. להשתנות זה מילה חזק. יפה. רוצה אני אמסביר אותך? בטח, כאן. אני... שאני... כמה מקום <laughs> יש אצלך? הרבה. הרבה. <laughs> זה, אני מראה ידיים שלי, אבל אני מראה ראש שלך. כן, הרבה, ויש לנו ככה בשתי דקות, בערך שלוש דקות עד השיר הראשון, אבל דברי, דברי חופשי, אני לא אעצור. בסדר. כאן. מתי אני אומר להשתנה? מילה להשתנה יש בפנים שנה. נכון. השנה. למה עושים שנה? שנה 365 יום, למה? הזמן הוא, מהרגע באת עד הלכת, זה אותו דבר, כל יום אותו דבר, אבל הם מתחלקים זמן. עושים שנה, עושים חודש, עושים uh, uh, שבוע, עושים שעה, עושים לא. uh, ש uh, יום, עושים שנייה. שנה זה בשביל, תדע להעריך, משהו קרה במשך זמן. שנה. החודש זה בשביל אתה מתחדש כל חודש. תזכור, כל חודש שאתה מתחדש, תסתכל על מה קרה לך חודש. בשביל אחר כך כל חודשים, הופך שנה, השתנות יותר גדול. אחר כך יש לך יום, זה כמו ים, כל יום הולך חוזר, חוזר אותו דבר. בא לכאן, הולך לכאן, אבל נשאר יום, נשאר יום. שמש הולכת, חוזרת, יושנת, זה יום, זה כמו ים, הולך חוזר, שגרה יאנו. אחר כך, שבוע זה, מה אתה נשבע? זה, הלכתי יום, אבל לפני זה שבוע. שבוע, מה אתה נשבע? מתחייב. בשביל לקרוא לך השבוע, מתחייב לחיים שלך, לזמן שלך. ושעה, זה מה משתנה. תהיה כאן במקום הזה, תראה מה אתה משנה. דבר קטן, קטן, קטן. וזה נמצא השנייה, הדבר הקטן. שאתה מבין שמשהו יוצא מפה שלך, לא שלך יותר, שייך לכולם. נכון. תחשוב על מה אתה מוציא מפה שלך, שיהיו דברים טובים. יפה, יפה. תשמעי, וואו. אוקיי, okay, אז uh, אתם רואים שלפעמים מעז יוצא מתוק, uh, ובמקרה שלך זה מעז יוצא מתוק. נחזור לפשטות שלנו, לפשטות הפיתה וחוכמת הפיתה, אבל כמה שזה פשוט, זה כל כך עמוק, זה כל כך נהדר. אז uh, כן, בואי נמשיך. אני רוצה להגיד משהו על מהנדסת מחשב, מחשבים, אה? אה? מה זה מחשבים? זה מה כל הזמן חושבים, חושבים, חושבים. חשבונות, אני, כל הזמן חישובים, חישובים, חישובים. זה מה אנשים עושים בחיים, כל הזמן חשבונות, חישובים. כמה צריך, כמה אני מרוויח, כמה מוציא, כדאי, לא כדאי. מתאים לי, לא מתאים לי. זה משתמשים ראש כל הזמן, חישובים. כן. ואחר כך נעשים אנשים חשובים שמחשבים אותם. ולא מבינים, זה נגמר יום אחד, כל החישובים האלה. מה חשוב זה לא מן ראש, זה מה יש לב. בלב. מה הוא מרגיש. בשביל אנחנו אנשים, אנחנו לא מכשירים. לא, אנחנו עובדים אינטרנט, אבל אינטרנט זה, זה מכשיר. זה עשו, בחוטים. אנחנו גם עשו עם חוטים, אבל עם רגש. ואנחנו שוכחים להשתמש רגש שלנו, הוא יודע הכי טוב. יהיה לנו רגש נמצא לא רק לב, בטן. ובטן הוא מקום להרגיש הכל. נכון, אומרים תחושת בטן, כן. תחושת בטן, כן. זה, הבטן שלנו יודע יותר טוב מחשבונות שלנו. ומתבלבלים כאן. בשביל זה כל הזמן רצים, אבל אחרי מקום לא נכון. יפה, יפה. אה... אני יודע שיש לך גם גישה מאוד מעניינת לנושא של יחסים. יחסים, אם זה בזוגיות, אם זה עם משפחה, אם זה... כן, כי שוב, שמעתי אותך, הרי האורחים שלי כאן זה אנשים ששמעתי או דיברתי איתם וראיתי אותם. וכמובן גם אותך ראיתי, ולכן הזמנתי אותך לפה, ואני בטוח שהמאזינים שלנו נהנים מכל רגע ויקחו הרבה דברים טובים מכאן, מהשידור הזה. אז אולי תספרי לנו איך, איך יוצרים מערכת יחסים טובה באמת. זה, זה עבודה שלי היום, זה חוכמת פיתה, אני הולכת אצל אנשים, ומעבירה חוכמת פיתה, היא מדברת על חפרות. אין לא חפרות, חפרות. חפרות, חברות, אוקיי. עכשיו, חפרות, מה אנחנו מכירים חפרות חיים שלנו? אם אני שואל אותך, אתה רוצה, תהיה חפר שלי, מה אתה עושה בשביל זה? התשובה הכי מהר אתה נותן, עכשיו. שומר על קשר, נפגש. אני שואל, בסדר, אתה ענית אותי, אתה נפגש, בסדר. אנשים חושבים, חברות זה לשתות קפה, לבלות, לעשות טיול, ללכת לסרט, לבוא לדבר אחד עם שני. זה שותפות לבילוי. זה בדיוק. זה לא חברות. לא חברות זה מתי אתה נמצא שם בשביל בן אדם. חיבור, החיבור. לא, לא רק נמצא, אתה רואה אותו. הוא, הוא יודע, אם קורה לו משהו שלוש בבוקר, אתה יודע, הוא לא מתקשר אותך. אתה יודע, אתה מרגיש אותו. ואתה בא עוזר לו, זה חפרות. וזה היה הרבה, הרבה, הרבה מדינה כאן. היה. ככה המדינה קם בגלל חפרות. אבל אנשים התבלבלו קצת. נעשו חפרים של פייסבוק, יענו אינטרנט, של טלפון, יענו אלחוטי. התבלבלו בשביל, חושבים שם מוצאים כל חפרים בחיים. זה מוצאים שם, אבל זה חפרים של אינטרנט, של פייסבוק, של אלחוטי. יש לי 4,900, בערך 40 חברים. כמה מהם אני באמת מכיר? ומה זה להכיר? זה בדיוק מה אני אומר. אתה מרגיש אותו. אתה לא צריך 4,000, אולי 4. 4 בשביל, אתה צריך להשקיע הרבה אפילו שם. אפילו חבר אחד טוב. כמה אתה מאמין, אתה סומך אותו. כמה אתה יודע, הוא יציל אותך באמת. זה היה, זה היה, זה ישנו. אני לא אומר, לא יפה לדבר על כולם, יענו לא בסדר. כולם בסדר, אבל שוכחים להשתמש את זה. ואז אני אומר, מתי אנשים מחליט להיות ביחד, להתחלק ביחד חיים, יענו גם להיות uh, זוג, uh, להתחתן, בשביל מה אתם עושים את זה? בשביל כולם אומרים צריך לעשות, אז עושים? בשביל את זה עושים? בשביל איפה שלכם מתרגש, בשביל זה עושים? עושים בשביל זה, אבל לא מספיק. צריך לדעת למה אני בוחר אותך בשביל תהיה בתוך חיים שלי. נכון. אתה נותן לי שם משהו. אתה נותן לי משהו אני צריך. אתה נותן לי אפשרות לתת לך. בדיוק. בשביל את זה. אנשים לא חושבים הם צריך לתת. עסוקים רק צריך לקבל. לקחת. זה לא זוג מקבל. אחד. לקבל. זה לא חפרות. זה לא חיים. מתי אתה לוקח רק בשביל עצמך? אתה לוקח, לוקח, נחנק, ונשאר רק עם עצמך, ואף אחד לא נמצא שם. מתי אתה יודע, אתה לוקח חבר בשביל חיים, אתה יכול לתת לו? אתה בוטח לב שלך. מתי בוטח לב שלך? הרבה מתנות נכנס שם. כי אתה מוציא, ואז יש מקום לקבל. לא שומר רק בשביל עצמך. חפרות, זוגיות, יחסים, זה קודם כל, אני רואה מי אני, מכיר אותי, ואז בוטח כל מה שיש לי, מתחיל לתת. בשביל לתת, מילה נת, לתת, תסתכל לאותיות שלו. הבסיס שלו, ינו שורש שלו, זה נון תף נון, נתן. נתן. זה כן. שתיים כיוונים. נכון. ינו, מתי אתה נותן, אתה באמת מקבל. נכון. חיים שלנו, יש אותה משמעות. מתי אנחנו משמעותיים בשביל מישהו? מתי אנחנו משמעותיים בשביל מישהו? מתי אנחנו יכולים לתת מעשמנו? יפה, יפה. לתת זמן שלנו, יחס שלנו, כבוד שלנו. את יודעת, המאזינים שמכירים את התוכנית שלי, ואני עושה שיחות עם המארחים שלנו, פתאום לא מבינים למה אני שותק. אני לא יכול לדבר איתך, אני, אני מקשיב כל כך שקוע ולומד ממך, נהדר, נהדר. את יודעת מה? תמשיכי, אני רוצה, אז לא אני... רוצה לדבר. אז אני אגיד משהו. יש, יש, אתה אמרת, אתה לא רוצה לדבר. יש בלבול. יש בין לדבר ויש לפטפט. נכון. מתי אתה מדבר הרבה הרבה זה פטפוט. אתה אומר מילים מילים בשבילה, אתה צריך להוציא מילים. מתי אתה מדבר? אתה מדבר דבר נמצא שם. דבר בפנים, זה הדבר הכי חשוב. אז אתה מדבר אותו לאט, ברור, ולא צריך להתבזבז הרבה מילים. מניפה בא הדיבור, הדבר? הוא בא ממדבר. מדבר, כן. ממקום של שקט. הבטבוט עושה רש. מתי אתה נמצא בשקט? כל הדיבור יוצא החוצה. עכשיו תסתכל. אני, וואלה, אני מכיר תרבות שלך יותר משלי. <laughs> <laughs> זה מוסה, מוסה, הלך הר. כן. מה הוא קיבל? תורה. עשר, עשר, עשר דיברות. דיברות. כן. הוא היה בשקט שם. הוא היה בשקט. הוא קיבל דברים חשובים בשביל יכול להעביר אותם. הוא היה בשקט, והוא היה במדבר. במדבר כל דברים יוצאים בשביל אין רעש. מתי יודעים להזיז רעש הצידה, דברים באמת חזקים, אמיתיים, נכונים, יוצאים חוצה. אז יודעת אם את כבר מדברת על התנ״ך, אז הרי כל הנביאים שלנו היו תמיד במדבר, ועם עצמם מול אלוהים, וקיבלו שם את כל ההשראה ואת כל החשיבה ואת כל ה... דווקא מהשקט, כן, בהחלט, בהחלט. מדבר, מתי אני יושב מדבר? אני לומד לא הרבה דברים. יאנו, אין רעש, אני יכול לדבר רק עם עצמי. מי זה עצמי? זה לא אני. זה, זה משהו, הוא יושב שם, זה נפתח ומקבל הרבה ידע. או, או יותר נכון, מתקבל ידע. מתגלה ידע. אמרנו, מתגלה. <מתגלה> כן. אני יושב על ההר. יושב לפעמים ארבע שעות, שמונה שעות, הכולל יום, מסתכל, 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 מה אני רואה? אני רואה הרבה נמלים קטנים הולכים למטה, הרבה נמלים, נמלים, נמלים. אני יורד מנהר, אתה יודע מה ראתי? ג'יפים. ג'יפים. נכון, נכון. מתי אתה נמצא למטה, הג'יפ הוא גדול, יש לו הרבה כוח, הוא מגיע כל מקום, הוא נותן כוח בשביל בן אדם, מרגיש טוב, יש ג'יפ. אה? מתי למעלה, ג'יפ הוא נמלה, זה כל. נכון, רואים מלמעלה כמו נמלים, נכון. אז אתה מבין, אנחנו נמלים קטן בתוך כל זה. נכון. אז למה מתבלבלים, חושבים, ג'יפ עושה אותנו גדול? לא מבינים מקום שלנו זה נמלים קטן? כבוד בשביל כל המקום להיות נמלים קטן? נכון, נכון. ואז אנחנו עם עצמנו, ואנחנו חיים את החיים האמיתיים. אבל עם כולם גם, עם כולם, מתי הם מבינים, אנחנו לא גדול? אנחנו כולם אותו גופה. קטן. יכולים לקבל אחד את השני. וכמו רוח היא איבה, עץ גדול נופל, היא מפיל אותו. נכון. השבים, לא קורה להם כלום, הם מתכופף, מתיישר. אבל הם ביחד, הם לא לבד. יפה, יפה. זה מזכיר לי שיש משל קיפודים. למשל קיפודים זה שבחורף קר מאוד, הקיפודים הצטופפו ביחד כדי לקבל חום אחד מהשני. ואז התחילו להרגיש שדוקרים אחד את השני, וזה לא היה כל כך נעים, ואז החליטו שהם מתפרקים, כל אחד הולך הצידה כדי לא לקבל דקירות, ואז התחילו לקפוא מקור למוות. ומה המסקנה? שלפעמים גם אם אנחנו ביחד, אבל לפחות חם לנו, וגם אם אנחנו דוקרים קצת אחד את השני, עדיין אנחנו חיים ביחד, וכי כל אחד בעצמו הוא בעצם, הוא בעצם כלום. לא, כלום אתה עכשיו מבלבל, אני מסביר לך מה זה כלום. Okay. כלום, או כלום זה הכל. אוקיי. מסביר. אוקיי. אז יודע... טוב שאמרתי את המילה, ככה נלמד <laughs> משהו. <laughs> אתה מכיר זתם? כן. אז את. יש לו גליפה. נכון. דקה. יש לו עוד זיפה, יעני זה הבשר שלו. כן. יש לו גרעין. נכון. מה יש בתוך הגרעין? עוד גלין בפנים? לא. יעני אומרים, אנשים אומרים כלום, למה יש? איזה חלל ריק, ריק. אוקיי. קוראים לזה לום. לום. מה זה? לום זה המקום שהכל נוצר, יעני נברא. אה, אוקיי. מתוך הלום. הכלום זה הכל, זה, הכלום זה הכל מהלום. <laughs> יפה. אז כלום זה הכל. <laughs> יפה, huh? יפה, יפה, זה דברים שאין... תשמעי, את עושה אותי מאושר שהבאתי אותך בכלל לפה. <laughs> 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 יפה. Uh, בואי נדבר באמת על הנושא של, של קצת זוגיות או משפחה, זאת אומרת, הנושא הזה של איך זה מתחבר לפיתה. איך עשר. זה מתחבר לפיתה? כי אנחנו מדברים על חוכמת הפיתה, למה, למה פיתה? זוגיות זה לחבר שתיים אנשים ביחד. השניים עולם. זה שניים חומרים. נראים אותו דבר, אבל כל אחד שונה. ואיך אתה מתחבר? בשביל יהיה שותפות, בשביל י... יצמח משהו שם, יגדל משהו, יהיה, יהיה טוב שם. זה כמו ביתה. אתה צריך לחבר כמה חומרים ביחד. נכון. ומה עשו בטה? בצק. בצק, נכון. uh, מים, uh, ביצה, לא? لا, לא? לא. לא? לא. קמח, בטח. מים, מלח, סוכר, קמח. אוקיי. אף פעם לא עשיתי פיתה. אבל <laughs> אני אוכל כן. <laughs> מתי אתה עושה את זה יותר טעים לך. נכון. בשביל אתה משקיע שם, זה שלך. נכון. אז אתה יותר מבסוט. נכון. אתה נהנה יותר ממה אתה עושה. מתי אתה קונה, לוקח שתיים ביס, זורק. למה? לא השקעת שם, אז זה קל לזרוק. מתי אתה מתאמץ על משהו? אתה שומר אותו. זוגיות אותו דבר. מתי מתאמץ? אתה שומר. על ילדים שלך אתה שומר, עשית אותם. השקעת שם. שמת את הזמן שלך. את הנשמה, את האהבה שלך, את הכבוד שלך. היום אנשים לא כל כך שמים זמן. למה עסוקים? החישובים. זוכר קודם? חישובים. מחשב, חישובים, כמה צריך להרוויח, כמה צריך להוציא, כדאי לו, לא, כדאי, רוצה אולי ג'פ, אולי ג'פ גדול, אולי ג'פ ארוך, רוצה כל מיני דברים. איפה זמן בשביל לגדל ילדים? בשביל זה קורה משהו לילד, הורים לא באמת נלחמים עליהם, תסתדר לבד, תסתדר. וגם יכולים לצעוק, אבל לא באמת לעזור. נכון. מתי אתה מתאמץ על ילד שלך? אתה לא מוותר בשביל שום דבר. אתה לא מוותר, כי הוא חלק שלך. לא מספיק להוציא אותו מן גוף שלנו. צריך להשקיע אותו. הוא מלמד אותנו באמת מה זה אהבה. אתה לא עושה חשבון. לתינוק אתה לא עושה חשבון. נכון. אז למה אחר כך הוא מגיע ש... גיל 7-10, אתה כועס עליו, אתה עושה לו חשבון. למה? גיל 15 עושה לו חשבון. למה? למה? הוא לוקח משהו, אתה לא רוצה לתת. למה? שכחת. שכחת. בשביל להיות שם. בשביל מה באת לעשות אותו? שכחת, הוא מורה שלך. לא אנחנו מורים של ילדים. ילדים הם מורים שלנו. אנחנו מביאים את העבר. ילד מביא את העתיד. יפה. יפה. יחסים זה לתת. זה לתת. זה להשקיע. זה להיות שם. אנחנו באים בטענות לילדים, למה? הם חריות שלנו. נכון. אנחנו הבאנו אותם. אנחנו שוכחים מילה חר... אחריות. אתה יכול לתקן אותי למה אני מדברת. מטול... אחריות? כן. אוקיי. ומה המשמעות של אחריות? מה המשמעות? תסתכל על אותיות שלו. המילה א', זה אני. אה, אני אוקיי. חרי עליי. אני, על הס... אני, קודם. אחר כך יש לך חטא, זה, זה א' חטא, על אח, אח. שלי, יענו משבחה. נכון. אחר כך יש לך רש, היש. על אחר. נכון. אתה אחרי על אחר. יפה. אחר כך יש לך י' יוד. זה אחריי, יענו, אני מוביל. יפה. אחר כך וב. יש לך ו' אחריו. ללכת גם אחריו, אחרי מישהו. אחר כך יש לך ת', ת', ו' מחבר את הכל, מא' עד ת' את כל חיים. יפה, איזה יופי, איזה יופי. אני עמום, תשמעי, עמום. אז אוקיי, אנחנו נמשיך, ואני, התחלנו לדבר על הפיתה. למה פיתה עגולה בכלל? למה לא יכולה להיות פיתה מרובעת או משולשת, או כמו אוזן המן, אני לא יודע מה, או משהו. פיתה הוא פיתה מרובה מראה את החיים שלך מרובה. עוגול, יש להם עוגולים מתגלגלים. עיגול, כן. אבל אני מסביר. ביטה, בשביל לעשות אותה, מתחיל בצק, עוגול קטן, כדור קטן. נכון. זה כמו אנחנו. אותו דבר, חיים שלנו. מתחילים בתוך בטן, עוגול קטן. קטן קטן, לא רואים אותו קטן. נכון. אחר כך הוא גודל, הוא מקבל, מקום הוא חי שם, מינועימה, הוא מקבל, המזון קוראים אותו. הוא מתגלגל, הוא עושה גדול, מתגלגל, הוא נעשה עוגול, בבטן הוא עוגול. אחר כך הוא יוצא תינוק. נכון. איך נהיה יוצא תינוק? הוא גם עוגול קטן. הוא מתגלגל מן הבטן חוצה בשביל יהיה תינוק עוגול. אחר כך חיים מתגלגלים, הוא הופך ילד. עוד קצת, הוא הופך להיות נר. עוד קצת, הוא בוגר. אחר כך עוד קצת עיגול חיים מתגלגלים, הוא מתחתן, מתחיל עיגול חדש של חיים. נכון. אחר כך עוד עיגול משבחה. אחר כך עוד עיגול עסקים, הנשמה מתבטח, נשמה עוד לא דיברנו על זה, מה זה? אחר כך כל אנרגיה זה עיגול אחד גדול. גמר להשתמש כאן. בגולים של החיים הזה, הוא מתגלגל בחזרה, הוא הופך להיות קטן עוד פעם, עד מגיע למקום של נמצאים כל גרגרים קטנים, ינו אדמה. חיים כמו ביטה, זה מתחיל מעוגול קטן ומתפתח. נכון. עכשיו, אם אתה לא משקיע, אתה נשאר עוגול קטן. לא רואה אף אחד רק את עצמך. אם אתה משקיע, מתפתח הרבה, אתה יכול לגדל לחיים שלך. וגם לראות אנשים אחר. מה הכי אנשים מפחדים? לעשות טעות, מתביישים. לא מבינים, כולם עושים טעויות. נכון. ובסוף ממה אנשים הכי הרבה מתים? מבושה. מבושה. <laughs> מפחדים לעשות טעות, וטעות מסתירים, לא מראים. שומרים כל הבושה בפנים. זה רק שלנו, לאחרים. מן. יודע, בעבודה שלי, אנשים באים אצלי בתוך אוהל, הוא אומר אותם, תורידו נעלם. אתה יודע כמה קשה להם להוריד נעלם? קשה. למה? מפחדים מראו חורים גרבהם. ייהנו, רק <laughs> לי יש חור גרבהם, לאף אחד אין. כמה אנשים עם חורים גרבהם? 80 אחוז לפחות. אז okay. מה? Okay. מתביישים מחור? אוקיי. <laughs> okay. בגרבהם? זה, מתביישים מחור בגרבהם, אז מה אם יש חור בחיים שלנו, טעות שם. זה בושה יותר גדול, מחביאים. מחבים. <laughs> למה? לא צריך להרבה. חיים זה uh, טעויות, בעיות, זה דברים מגדילים אותנו. מי לא עשה טעות, לא חי. נכון. הוא כל הזמן שלא, שומר על עצמו. מי שלא עושה לא טועה, אומרים, כן. כל זמן שומר על עצמו. מפחד לעשות טעות, לא גודל. עובר ליד חיים, לא בתוכם. נכון. פתאום מלמד לחיות, לא לפחד. תעשה טעות, תלמד. لا, לא תעשה, לא, לא תלמד. איך, איך דרך הפיתה אני יכול לדעת אה, ככה, איך זה מחבר אותי לטעות או ל... זה מתי אתה ממהר לעשות ביתה, העבודה שלך, ביתה זה בידיים. אתה ממהר לעשות זה, זה, זה נקרא. אתה צריך לעשות לאט-לאט, להגדיל לחיים שלך לאט-לאט בסבלנות, הרבה. אם אתה עושה מהר נקרא, ואז אתה יודע, יש משבר. ומה עושה עם משבר? אפשר מתק... להדביק את הפיתה. אתה מתקן, נכון. אבל יכול לעשות עוד משהו. מתי יש מסבר, זה חור. יכול לראות משהו. דרך החור משהו. לא ראית עד היום. נכון. בשביל זה אני אומר, תביאו משברים חיים, אל תפרדו. אבל גם תחיו חיים וגם תקבלו מתנות. כן. בגלל זה אומרים, מה, ש... מה שלא הורג אותנו מחזק אותנו. <laughs> אני לא הולך למלחמה, <laughs> אני הולך <laughs> למקום של אהבה. אוקיי. אהבה זה הדבר הכי חשוב בחיים. בשביל, רק זה יביא שלום. והאישה קודם היא דיבר, היא דיבר על לאהוב עצמכם, אחר כך יכול להיות כולם. נכון. זה לא להיות עסוק בעצמך. זה לאהוב את מה שיש לנו, ולחיות עם זה בשלום, ואז אתה יכול לחיות בשלום עם כולם. נכון. זה לקבל הכל נכון. טעות עשית, זה נכון, משבר, זה נכון, אתה לא מצליח ללכת ישר, זה נכון, צריך לעשות עיקוף, צריך לעשות... כל מה אתה עושה, זה נכון בשביל זה ישנו. ומבינים שזה נכון, אז החיים פחות לחץ. יפה. יותר קל, יותר פשוט. יפה. Uh, בחמש דקות שנותרו לנו, אני הייתי רוצה... Uh, שתתני איזשהו טיפ לאנשים שיכולים לקחת לחיים שלהם. מעבר, אני לדעתי, כל, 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 כל השיחה שלנו עם לאט טיפים, כן? מי שיודע באמת להקשיב ולשמוע, כמו, ש, כמו שאמרת. ואני אמרתי לך, ואני מבטיח לעצמי שאני אשמע את השידור הזה בשידור חוזר כמה פעמים, כי יש לי עוד הרבה מה לשנן וללמוד ממך, ונהדר, ובדרך שאת מביאה את זה. אז אולי משהו כן בנושא הזה, דיברנו שנער מתבגר בבר מצווה, ואחר כך עובר, מה, מה זה נקרא בר מצווה למשל? אצלנו יש את הבר מצווה, כן? איזה יום היום? יום יום? חמישי. חמישי. אתמול היה ט"ו בשבט, נכון? נכון. ט"ו בשבט זה חג בשביל עצים. נכון. למה עושים מסיבה בשביל עץ? למה? בשביל עד עכשיו, עץ קיבל מאדמה, קיבל מגשם כל מה הוא היה צריך. נכון, עכשיו, ועכשיו הוא נותן פרי. עכשיו זה זמן שלו, לתת. הוא, נות... לתת. הוא נותן, הוא מלבלב, הוא נכון. אומר מלבלב, ואחר כך בא פרי. הוא מביא את הלב שלו. ילד מגיע גיל 12-13, בר מצווה, עד עכשיו הוא קיבל מכולם. מהורים שלו, חברים שלו, דודים שלו, סבא וסבתא, מכל חיים הוא קיבל. עכשיו יש לו הרבה חומה, הוא קיבל, תעשה את זה בפנים ותלמד לתת. המצווה שלך זה לתת. בגיל 13 זה מצווה שלך לתת. את כל מה שקיבלת, ולא לשכוח זה. יפה. ומה אני רוצה להגיד עוד? אני רוצה להגיד משהו על פדיחה. אוקיי. היא הולכת כל מקום, מזמינים אותה. אה, ah, אוקיי. Okay. איפה יש אנשים? אני הולך שם. ומזמינים אותי בשביל, רוצים לה... להחזיר חברות לחיים. חברות עם עשמי, עם אנשים, עם אישה שלי, ילדים, משבחה, מקום עבודה, עם כולם. בשביל זה, אני אומר זה. נכון, זה ברנסה, אבל יותר נכון, זה בשביל אנשים. מבינים? הכי חשוב בחיים זה חפרות. הכי חשוב, בשביל נכון. זה מה נשאר לנו בסוף. נכון, יפה, יפה. ואיך אפשר באמת אה, להזמין אותך אה, ולשמוע אותך, לא רק אני והמאזינים, אלא גם אנשים אחרים, אז, אה, אה, בחוגי בית אולי, בכל מיני מקומות שרוצים להזמין אותך. מקום עבודה הרבה, הרבה מקום עבודה. ואני אגיד עוד משהו, היא אי, אינטליגנטית, היא אני. אני מדבר עליה כמו היא לא כאן, אה? היא <laughs> עושה תוכנית גם באנגלית. וואו. כן. אז אני אופנדכר רוצה ללכת גם חוץ לארץ בשביל הרבה אנשים באו כאן, אמרו לי, תביא את המדבר שלך לביטה שלך, לאמריקה, לאנגליה, לכל מקום. אז זה אני רוצה עוד קצת מתגדלת. אבל צריך לדבר עם אישה אחראית, חברה, חברה שלי טוב הרבה, קוראים לה רוכל בוכמן. שדרכה אפשר להגיע אליי. אפשר להגיע אותה, ויש לה טלפון, לא צריך לרשום, זה קל. מה הטלפון? 052, אה? 3, 3, 3, 3, 3, 3, 9, 8, 5, 3, זה קל, למה? אוליה אמר, אין לא מפותחת חברים שלה גם לא, בטח. אז רק מספר קל הם זוכרים. יפה, יפה מאוד. תשמעי, אני המום מהשיחה שלנו וגם המאזינים שלנו, וזה נהדר, ובאמת אני, מה אני אגיד לך, אני ממליץ לשמוע אותך בכל מיני פורומים, ותשתמשו בטלפון הזה. כן, אנחנו מתקרבים לסיום התוכנית, נכון, דותן? כן, אנחנו כבר בזמן. ואת רוצה להגיד עוד משהו לסיכום? אתה רצית טיפ לחיים? כן, בטח, אני רוצה שתתני איזה טיפ למאזינים שלנו. אז אמא שלי, אנשים אומרים, תחשוב, אחר כך תעשה. אמא שלי אומר לה, תעשה, אחר כך תחשוב. למה? אם אתה חושב הרבה, חושב, חושב ועושה שום דבר. נכון. אם אתה עושה, אם אתה עושה אחר כך, אתה חושב הרבה. יפה, יפה. את יודעת, אם כבר, אז זו דילמה שלנו, שגם ביהדות אומרים סוף מחשבה, סוף מעשה מחשבה תחילה, כלומר קודם תחשוב, אבל מצד שני, בני ישראל, כשקיבלו את התורה, אמרו נעשה ונשמע. אז יש את זה ויש את זה. אוקיי, אז כן, לקראת סיום התוכנית שלנו, אני רוצה באמת להודות לאורחת שלי, פדיחה. עם חוכמת הפיתה ולטכנאי התוכנית דותן ביבי ולכם כמובן על שהייתם איתנו הבוקר ולהזמין אתכם להיות איתי ואורכיי בכל חמישי בשעה תשע <coughs> גם זה קורה ועוד אני רוצה להזמין אתכם לפנות אליי בטלפון, במייל, בעמודי הפייסבוק שלי כדי לדבר על בעיות שאתם מתלבטים בהן בתחום היחסים שלכם עם אחרים ו... עם עצמכם. זכרו החיים שלנו טובים, אך יכולים להיות הרבה יותר טובים, אז קחו אחריות עליהם ותהנו מהם כמה שיותר. להישמע בשבוע הבא, אני חיים רוטר איתכם ובשבילכם מכל הלב.